דמיינו לעצמכם את הכלכלה הישראלית כפרדס. הפרדס הזה שייך לכולנו, ומהפירות שהוא מצמיח, כולנו נהנים. פרדס זקוק לגנן, זהו תפקידה של הממשלה. היא אחראית על טיפוח הפרדס, על חלוקה צודקת של הפירות, ועל כך שהפרדס ימשיך לתת פרי גם בשנים הבאות. אבל משהו בפרדס שלנו השתבש. גורמים בעלי אינטרסים מנצלים את כוחם כדי לאכול יותר פירות, לעקור לעצמם עצים, ולפעמים אפילו להשתלט על חלקים שלמים מהפרדס. גיא רולניק הוא העיתונאי הכלכלי המשפיע ביותר בישראל. לפני 15 שנה ייסד את העיתון הכלכלי דה מרקר וחולל מהפכה בדיווח על ענייני חברה וכלכלה. רולניק לא רק מדווח על המציאות, הוא גם פועל לשנות אותה. למאמריו יש השפעה עצומה על השיח הציבורי והמדיניות הכלכלית של הממשלה. אני עיתונאי, אני רוצה לשנות את העולם. מה עוד יכול לעשות עיתונאי חוץ מלשנות את העולם? גיא רולניק. ב-2013 זכה רולניק בפרס סוקולוב על מפעל חיים בתחום העיתונות, והוא רק בן 45. בעשור האחרון, רולניק מתרוצץ כמו משוגע ברחבי הארץ, ומופיע מול כל סוגי הקהלים. כולם יודעים מה זה מונופול פה, נכון? לפעמים רק מול 10 אנשים, לפעמים 4 הרצאות ביום. את ההרצאות האלה הוא עושה בהתנדבות ומתוך תחושת שליחות. להזהיר את הציבור מפני הסכנות שבאופן. אני רוצה להתחיל מהר. מה המצב הכלכלי בישראל היום? על הפנים. על הפנים, תודה רבה לך. אתם יודעים שהצטרפנו ל-OECD את החגיגה גדולה. מועדון המדינות המפותחות וכן הלאה, אבל נתקענו בגלל הדבר הזה. מה הנזק לכאורה שקרה לנו? הנזק הוא שמרגע שיש OECD, אנחנו מושבים. הדבר המדהים הוא שישראל, שעד לפני כמה שנים, כולם אמרו שזה כלכלת פלא, סטארט-אפ ניישן וכן הלאה, אתה זוכר את הימים האליזים האלה? כן. אז פתאום מגלים שככה זה נראה פחות או יותר. זה ישראל. וזה OECD, ואנחנו מתרחקים מהפריון של העולם. הכנסה, מה קורה לשכר הממוצע בישראל ב-10-20 שנים האחרונות? נשחק. השכר נשחק. עכשיו בוא נדבר על ההוצאה. על מה אתם משלמים הכי הרבה כסף? שכר דירה. מה קרה לשכר הדירה שלכם ב-10 שנים האחרונות? עלה. בכמה הוא עלה בדיוק? בין 50% ל-70%. אחוז. מחירי הדיור, מה קרה להם? הדיור עצמו 100%. 100%, נכון. מישהו חושב שהמספרים האלה לא נכונים, עכשיו הזמן תקן אותי. מה קרה להוצאות הרכב שלכם? ירדו? דלק עלה. מה קורה בצד המזון? זול, נכון? טוב, אז אנחנו רואים שמצבנו לא להיט. עכשיו בוא נשאל למה. כמה כסף יש לכם? כמה כסף יש לציבור הישראלי? סך הנכסים הפיננסיים של די הציבור היום, 3 טריליון שקלים. טריליון למי ששכח, זה 1,000 מיליארדים. אנחנו מדברים כמובן על קרנות פנסיה, ביטוחי מנהלים, קופות גמל, הרבה מאוד סוגים של מכשירים פיננסיים. עכשיו נשאלת השאלה, מי מנהל בכסף הזה? מי שולט בכסף הזה? אז מסתבר שמתוך 3 טריליון שקלים האלה, 2 טריליון שקלים מוחזקים על ידי 10 קבוצות. מדובר בבנקים הגדולים, פועלים, לאומי, דיסקונט, הבינלאומי ומזרחי, חברות הביטוח הגדולות, מגדל, כלל ביטוח, הראל והפניקס, ובית ההשקעות הגדול בישראל, פסגות. אז 10 גופים גדולים מנהלים את כל הכסף של הציבור, את כל הפנסיה שלכם, את כל ההשקעות שלכם, ואתם כנראה לא יודעים על זה שום דבר, שזה דבר די מוזר.
בואו ננסה להבין מי זה האנשים שמנהלים את הכסף שלכם. החברות הפיננסיות האלה מוחזקות בדרך כלל באמצעות גרעיני שליטה. כלומר, בקצה של הפירמידה יש בעל שליטה, זה יכול להיות במקרה של בנק הפועלים שרי אריסון, במקרה של בנק המזרחי ליאורה אופר ומוזי ורטיים, במקרה של הבנק הבינלאומי צדיק בינו, במקרה של בנק דיסקונט היה מת'יו ברונפמן, במקרה של מגדל שלמה אליהו, במקרה של הראל יאיר המבורגר, במקרה של כלל ביטוח היה נוחי דנקנר ועכשיו אדוארדו אלשטיין, ובמקרה של הפניקס יצחק תשובה. אז מה זה הריכוזיות? הריכוזיות זה מצב שבו 10 שחקנים מנהלים 2 טריליון שקלים. מאיפה הם קנו את העסקים האלה? היה להם כסף, הביאו מהבית, הביאו מאבא, הביאו מאימא, הקימו עסקים, הקימו מפעלים. לא, הם לקחו הלוואות משליטי הון אחרים, מכסף שמנהלים, חברות ביטוח, בנקים וכן הלאה, שנשלטים על ידי אחרים. כלומר, מדובר בחבורה שהיא השתלטה על העסקים שלה באמצעות הלוואות, שהיא לקחה מכסף שמנוהל על ידי חברים אחרים במועדון. ושל מי כל הכסף הזה? נעמה? שלנו. שלנו, יפה. זה נורא חשוב. אני תמיד נותן הרצאות, אני תמיד שואל שאלה, ותמיד כל התשובות צריכה להיות שלנו, אז תזכרו. שוק הפנסיה בישראל הוא מהריכוזיים בעולם. 5 קרנות הפנסיה הגדולות שולטות ב-97% מכספי החוסכים לפנסיה. 434 מיליארד שקלים. דוח של משרד האוצר מגלה שבשנת 2012 הן הלוו 100 מיליארד שקלים מכספי החוסכים לפנסיה. כמעט רבע מהכסף שהן מנהלות. למי בדיוק הן הלוו את הכסף? אז ככה. בראש הרשימה, שרי אריסון שקיבלה 12% מהסכום. 11 מיליארד ו-600 מיליון שקלים. במקום השני, חברת החשמל שקיבלה כ-8 מיליארד שקלים. במקום השלישי, נוחי דנקנר, ששלט ב-IDB ובכלל ביטוח. הוא קיבל מכספי הפנסיה הלוואות של 7 מיליארד שקלים. במקום הרביעי, בנק לאומי עם 6 מיליארד שקלים. ובמקום החמישי, מתחלקים 3 שקיבלו כל אחד הלוואות של 5 מיליארד שקלים. יצחק תשובה, הבעלים של הפניקס, מתיו ברונפמן, בעל השליטה בבנק דיסקונט, ומוזי ורטיים, הבעלים של בנק מזרחי. כלומר, כלל ביטוח, שהייתה בשליטת נוחי דנקנר, הלוותה ליצחק תשובה, ששולט בפניקס, ושניהם יחד הלוו לבנק הפועלים ולבנק לאומי, הבנקים הגדולים במשק, שמספקים הלוואות למי? ליצחק תשובה, לנוחי דנקנר ולמוזי ורטיים. כסף במעגל סגור. בעצם מה שאנחנו רואים כאן, הוא שיש לנו מועדון של 10-20 איש, מועדון קטן מאוד, ששולט ברוב האשראי במשק, ששולט בלאן הכסף הולך. האנשים האלה שולטים בכלכלת ישראל באמצעות מאות מיליארדי שקלים של הציבור. כמו שמישהו אמר לפני 100 שנה, לשלוט בעם באמצעות כספו של העם. מדוע זה רע שקבוצה מאוד קטנה של אנשים שולטים ברוב המשאבים הפיננסיים של הציבור? מה מאפיין, למשל, את בנק הפועלים ובנק לאומי? מה מאפיין חברות סלולר, סופרמרקטים? מה מאפיין הרבה מהחברות שנמצאות בתוך הקבוצות הריכוזיות האלה? מה שמאפיין את רובן, שהם או מונופולים, או קרטלים, או חברות שיש להן כוח שוק אדיר. אין שום תועלת כלכלית במבנה המונופוליסטי הזה, שבו למדינה הקטנה ביותר במזרח התיכון יש את מספר המונופולים הכי גדול בעולם. 69 מונופולים שולטים על 125 תחומי משק. איך נקבעת הרווחיות של חברות שפועלות בענפים לא תחרותיים או מונופולים? הרווחיות נקבעת בסופו של דבר על ידי הרגולציה. למה צריך רגולציה? יש לנו שוק חופשי. בוא ניתן לשוק לעבוד. שוק חופשי זה דבר מצוין. אני מאמין בשווקים חופשיים. הבעיה היא ששוק חופשי לחלוטין, בלי רגולציה, זה ג'ונגל. זה לא שוק חופשי. בשוק חופשי לחלוטין שאין בו רגולציה, רק החזק, האלים, וזה שמתארגן נגד הציבור, מנצח. כל שוק צריך רגולציה. רגולציה היא הכלי שמאפשר למדינה להסדיר את כל הפעולות הכלכליות במשק באמצעות חוקים, תקנות, פיקוח ואכיפה.
הרגולציה אמורה לוודא שהאוויר שאנחנו נושמים יהיה נקי, שהמים שאנחנו שותים לא יזוהמו בידי מפעלי התעשייה, שהמוצרים שאנחנו קונים ימכרו לנו במחיר הוגן. אין תחום בחיים המודרניים, מסחר ותחבורה, בריאות, חינוך ותקשורת, שאינו כפוף לרגולציה. אחד מתפקידי המרכזיים של הרגולציה הוא להגן עלינו, האזרחים, מפני בעלי ההון, מפני חברי המועדון. הרגולציה אמורה להציב להם גבולות ולמנוע מהם לנצל לרעה את עונם ואת השפעתם הפוליטית כדי להגדיל את רווחיהם על חשבון הציבור. הנה דוגמה, שוק הסלולר. כולנו יודעים מה קרה בשוק הסלולר. אתה לא צריך להיות פיננסייר גדול או פרופסור למימון. בשוק הסלולר המחירים ירדו מ-500 שקל או מ-1,000 שקל, הם יורדים ל-100 שקלים בחודש. היום אנחנו כבר לוקחים את זה כמובן מאליו. אבל זהו, רבותיי, דבר מטורף. תחזרו לספרי הכלכלה ותגידו, איפה אתם רואים שמחיר של מוצר או שירות יורד תוך שנה או שנתיים? ב-80%. אין חיה כזאת בכלכלה. אז מה קרה פה? באותה תקופה היו 3 חברות סלולר במדינת ישראל שחשבו שיש להם מדינה. אני מקבל יום אחד נתון. 75% בתיקי הוצאה לפועל, זה סלולר. 1,000 שקל, 2,000 שקל, הוצאות לפועל, עיקולים. תגיד לי, מה אתם מוכרים? תרופות? כל הדברים האלה ביחד, הראו לי שבשכל הישר זה אומר, משהו פה לא בסדר. מדוע הגענו לקרטל מוחלט בענף הסלולר עם 3 שחקנים? תשובה אחת פשוטה, שהיה צריך להכניס עוד שחקנים. אבל אולי יש תשובה נוספת שקשורה לכל הדברים שדיברנו עליהם עכשיו. מי מימן ל3 בעלי השליטה בחברות הסלולר את הרכישה של חברות הסלולר, ומי מימן את חברות הסלולר עצמן? מימנו אותה קבוצה של מוסדות פיננסיים ששולטים בהיקף נכסים אדיר של הציבור. כלומר, יש לך מצב פה שכולם נמצאים באותה מיטה. כולם מממנים את אותן חברות סלולר. למי יש אינטרס להכניס תחרות בשוק הסלולר? כאשר יש קבוצה כל כך קטנה של בנקים וחברות ביטוח שמממנת את כל חברות הסלולר. יכול להיות שחשבונות הטלפון הסלולריים שלנו יעלו בקרוב הרבה פחות. זה יקרה בזכות ההנחיה החדשה של שר התקשורת משה כחלון על הפחת. אבל אני רוצה לומר לך, איפה הייתה לי את התשוקה האמיתית לעשות את הרפורמות, והבנתי שמשהו פה לא בסדר. איזה יום התקשר אליי חבר ממגדל העמק בשם אבי אלמליח, אדם שהוא פעיל חברתי, מה הוא מספר לי את הסיפור הבא? משה, אנחנו עכשיו מגייסים 5,000 שקל לאיזו אישה אתיופית, אם חד-הורית. אמרתי לו, למה היא צריכה את הכסף? הוא אומר, אתה לא תאמין. האישה הזאת היא רצתה מכשיר טלפון. החתימו אותה על מסמכים. היא לא הבינה על מה היא חתמה. כמובן, הרי זה לא מתורגם לאמהרית. והאישה הזאת החתימו אותה על נייר שהיא צריכה לדבר ב-280 שקלים בחודש. עכשיו, לאיפה היא תדבר ב-280 שקלים בחודש? זה, הרי אתה יודע שמראש אתה כבר מכניס אותה לאיזה בור שהגברת הזאת לא תצא, והיא עובדת עם מנקה בבית ספר. הרי 3 חודשים, מגיע אליה איזה בחור צעיר, ואומר לה, תשמעי גברתי, מגיע לך שדרוג. אז אמרת לו, אני עוד לא פתחתי את המכשיר. לא, לא, עזבי, זה לא עולה לך כלום, רק תחתמי. נתנו למכשיר יותר מתוחכם, וזה עולה ל-400 שקל בחודש לדבר. אחרי שנה זה כבר הגיע ל-5,000 שקל. האישה הזאת מסובכת עם הוצאה לפועל. פניתי למנכ"ל החברה, ושאלתי אותו, מה זה סיפור? אמרתי, עזוב, נשיג לה את ה-5,000, אבל תגיד לי, איך קורה דבר כזה? זה דבר לא הגיוני. אז הוא אומר לי, מה אתה רוצה? זה עסקה בין בגירים. גיא, אמרתי, פה יהיה שינוי. ההכנסות מסלולר ירדו מ-20 מיליארד שקל בשנה ל-14 מיליארד שקל לשנה. למה אני קראתי לזה חברות המיסוי הסלולריות? למי לא היה לפני 3 או 4 שנים סלולר? שיצביע. אתם מכירים בן אדם שאין לו סלולר? כולם חייבים סלולר, אין תחרות בסלולר. אז מה זה שונה מחברת חשמל? חברות המיסוי הסלולריות. אבל רגע, אם יש מונופול מוחלט, אז צריך להיות לחץ ציבורי, צריכה להיות שיחה על הדבר הזה. אנחנו צריכים היינו לשמוע את כל חברי הכנסת, את כל הרגולטורים, את כל הציבור אומר, אי אפשר, לא ייתכן שיהיה מונופול כזה בחברות הסלולר. לא הייתה את השיחה הזאת. למה? איך יכול להיות שרנטה מונופוליסטית אדירה כזאת נשמרת במשק לאורך כל כך הרבה זמן?
והציבור שותק. שיהיה ברור, זאת מלחמה. את יריית הפתיחה ירתה היום חברת סלקום. להוריד את המחיר מ-21 אגורות ל-4 אגורות. ירידה של 84%. מישהו שמע פעם על דבר כזה? בזמנו היו שואלים את השאלה האם מה שכתוב בעיתון הוא נכון. השאלה היא מה לא כתוב בעיתון ולמה. למה התקשורת לא דיברה על זה שיש קרטל בשוק הסלולר וצריך להכניס תחרות? למה ערוץ 2 לא מדבר על קרטלים ועל מונופולים כמו שהוא מדבר על אבו מאזן ועל ביבי ועל ציפי ועל בוז'י? מי רואה פה ערוץ 2? וכולכם רואים ערוץ 2. ויכול להגיד לי... מי שלט בערוץ 2 בעשר השנים האחרונות? אז ערוץ 2 שייך למונופול הגז קצת, וקצת למונופול המשקאות, וקצת לבנקים, וקצת למונופול המזון, וקצת לאלה שיש להם כימיקלים לישראל, שזה מונופול. תגידו לי, רבותיי, זה יצא במקרה, נכון? ככה יצא. בשום מה יצא... שכל המונופולים והקרטלים במדינה הם בעלי המניות בערוץ 2. למה? למה דווקא הם בערוץ 2? להם יש אינטרס. להם יש אינטרס. ומה האינטרס שלהם? לשלוט על השיח הציבורי. בערוץ 2 יש חופש עיתונאי מוחלט. אפשר לשסף את ביבי, ואחר כך את ציפי, ואחר כך את יאיר, ואפשר לדבר על פוליטיקה. אפשר על הכל. רק על הדרך שבה... הכסף בעולם הזה מתנהג, על הדרך שבה הכל פה פועל, על זה לא כדאי. דמרקר הוא עיתון עם גאוות יחידה ורוח קרב. גלעד, איפה רואים שער? זה העיתון היחיד שמדווח באופן יומיומי ושיטתי על הקשרים הסמויים של הון שלטון בישראל. מאוד. ללא מורא, ללא משוא פנים. בסוף שנות ה-90 התמניתי להיות העורך הכלכלי של הארץ. אחרי כמה ימים בא אליי איש עסקים מאוד ידוע, מאחר של הון שלטון עיתון, והסביר לי שהצטרפתי למועדון. זה הרגיז אותי, אני אמרתי לו שאני לא מצטרף למועדון שלו ואני לא אהיה חבר בשום מועדון. אני כאן כדי לעבוד בשביל הציבור הרחב, זה שלעולם לא יכול להתארגן. המאבק הציבורי שמזוהה יותר מכל עם גיא רולניק הוא המאבק בריכוזיות. ב-2008, כשבדמרקר הבחינו את הריכוזיות כבעיה לאומית, הבינו רק מעטים על מה הם מדברים. רולניק לא הרפא. הוא מיתג את מועדון הריכוזיות, ובדמרקר כתבו על הנושא שוב ושוב ושוב, תוקפים אותו מכל זווית אפשרית. עסקת ענק בשוק התקשורת נחתמה אתמול, נוחי דנקנר קנה את חברת סלקום. נוחי דנקנר מנהל מגעים שהובילו להצטרפותו לגרעין השליטה בבנק הפועלים לצידת... בראש מועדון הריכוזיות עמדו באותם הימים שניים. נוחי דנקנר, אז איש העסקים מחזק והמשפיע בישראל, ומי ששלט ב-IDB, הקונצרן הגדול בארץ, ובן דודו דני דנקנר, שעמד אז בראש הבנק הגדול בישראל, בנק הפועלים. שני בני הדודים דנקנר שלטו יחד על הון של 400 מיליארד שקלים. הם שליטי המועדון. כשהמתקפות של דמרקר על מועדון הריכוזיות החריפו, הפסיקו החברות עשרות למרות בני הדודים דנקנר לפרסם בהארץ. הנזק לעיתון הוא ערך ב10 מיליון שקלים בשנה. עמוס שוקן, המול, נתן לרולניק גיבוי מלא. באוקטובר 2010, קמפיין הריכוזיות מבקיע. ראש הממשלה מכריז על הקמת ועדה ממשלתית לבדיקת הריכוזיות. אנחנו מביאים כאן בשורה חדשה למדינת ישראל. הקמת הוועדה נתקלת במתקפה מתוזמרת של בעלי ההון. ריכוזיות בישראל? אין דבר כזה. הריכוזיות, אני חושב שהיא דמגוגיה. ריכוזיות, אין בה דבר עם כלכלה ואין בה דבר עם פגיעה. הריכוזיות היא לא חריגה. אם אנחנו נקטין את הריכוזיות בישראל, בסוף מי שיפגע זה הצרכנים. במרס 2011, המאבק עולה שלב. הושלמה העסקה לרכישת העיתון מעריב על פי... נוחי דנקנר רוכש את מעריב, עיתון מפסיד השקוע בחובות, רק כדי לארגן לעצמו שופר נגד הדמרקר ולהחליש את מסקנות ועדת הריכוזיות. דנקנר הוא איש העסקים המשפיע במשק, עכשיו יש לו גם עיתון. ביולי 2011 פורצת המחאה החברתית ומשנה את כללי המשחק. העם התעורר. המחאה נותנת רוח גבית לוועדת הריכוזיות.
הריכוזיות במשק מאיימת על הדמוקרטיה. בפברואר 2012 היא מפרסמת את הדוח שלה שקובע שהכלכלה הישראלית סובלת מבעיית ריכוזיות קשה. 19 משפחות ששולטות ב-40% מההכנסות במשק. 19 משפחות שהיקף ההכנסות שלהם, שימו לב, עומד על 300 מיליארד שקלים. הדוח הזה בעצם בא ואומר, חגיגת הטייקונים הסתיימה. חוק הריכוזיות עבר בכנסת ב-9 בדצמבר 2013. 73 בעד, אין מתנגדים. שבוע לאחר מכן, נוחי דנקנר איבד את השליטה ב-IDB ונושל מנכסיו. נפל דבר במשק הישראלי. נוחי דנקנר כבר לא בעל השליטה ב-IDB. כעבור יומיים נשלח בן דודו דני דנקנר לכלא לאחר שהורשע בעבירות מרמה והפרת אמונים. גיא רולניק והעיתונאים של דה מרקר חתמו עוד קמפיין אפקטיבי והמשיכו הלאה לקרב הבא. מה הכוח של הבנקים? למה הבנקים יש להם עוצמה אדירה במשק הישראלי? 60-70% משוק הבנקאות נשלט על ידי פועלומי? פועלים ולאומי, אלי. פועלומי זה חצי טריליון שקל אשראי? כן. חצי טריליון שקל אשראי זה הרבה? כן. יש הרבה אנשי עסקים שיכולים להרשות לעצמם לא להיות בקשר טוב עם הבנקים? לא. איך המפלגות? יש להם לפעמים הלוואות? יש. איך כלי התקשורת? יש להם לפעמים הלוואות? יש. מי יכול עליהם? הבעיה הגדולה שלנו שהכל עובר דרך הבנקים, גיא. גם אם אני רוצה לקחת הלוואה, זה דרך הבנק. אני רוצה לעשות עם קרן און, דרך הבנק. אני רוצה לעשות סלולר, דרך, הכל דרך הבנקים. הבנקים הם הצינור, הם המוביל הארצי שלנו. הזרימו חמצן ימין, הימין חי. סגרו את החמצן לשמאל, שמאל מת. מי יכול לטפל בקבוצת האינטרסים המיוחדת הזאת? המפקח על הבנקים. בואו נראה מה עלה בגורלם של המפקחים על הבנקים בעשורים האחרונים. גליה מאור, שהייתה המפקחת על הבנקים מ-82 עד 87, מונתה בסיום תפקידה למנכ"לית בנק לאומי, הגוף עליו פיקחה. הדוקטור אמנון גולדשמיט, שהחליף אותה בפיקוח על הבנקים, מונה לסמנכ"ל בנק דיסקונט. זאב אבלס, המפקח שבא אחרי גולדשמיט, מונה ליושב ראש בנק איגוד. רוני חזקיהו, שפיקח על הבנקים עד 2010, מונה ליושב ראש הבנק הבינלאומי. אוקיי, אז יש בעיה בפיקוח על הבנקים, אבל בטח במשרד האוצר יש מי ששומר על האינטרס הציבורי. בואו נבדוק. שלום זינגר, שהמנכ״ל האוצר, מונה לאחר מכן למנכ״ל הבנק הבינלאומי. אהרון פוגל, שהחליף אותו, מונה ליושב ראש חברת הביטוח מגדל. דוד ברודט, שהמנכ״ל האוצר אחריו, מונה ליושב ראש בנק לאומי. יוסי בחר, שהמנכ״ל האוצר מאוחר יותר, מונה ליושב ראש בנק דיסקונט. ומה עם החשבים הכלליים באוצר, שומרי הסף של הקופה הציבורית? לא תאמינו לאן הם התגלגלו. החשב הכללי איתן רף מונה ליושב ראש בנק לאומי. החשב הכללי שהחליף את רף, אריה שר, מונה למנכ״ל דיסקונט ניו יורק. אלי יונס, החשב הכללי שהחליף אותו, מונה למנכ״ל בנק הפועלים, ולאחר מכן למנכ״ל מזרחי טפחות. החשב הכללי ניר גלעד עבר בסיום תפקידו להיות מנכ״ל החברה לישראל של האחים עופר. מה זה? כולם הלכו לעבוד בבנקים ובשירותם של הטייקונים? למה הממונה על ההגבלים העסקיים, זה שאמור להילחם במונופולים, לא מתערב? אולי כי יורם טרובוביץ', הממונה שהפך את הרשות להגבלים לרשות עצמאית, הפך ליושב ראש דלק אנרגיה, מונופול הגז של יצחק תשובה. דוד תדמור, שהחליף את טרובוביץ' בתפקיד הממונה, מייצג היום את כימיקלים לישראל של משפחת עופר ואת מונופול הגז. רונית קן, שהייתה הממונה על ההגבלים העסקיים עד 2011, מכהנת כיום כחברת הנהלה ברציו, שותפתם של תשובה ונובל במונופול הגז. בעשור האחרון, יותר מ-80 רגולטורים בכירים חצו את הקווים. תמורת שכר הולם, הם עובדים היום בשירותם של בעלי ההון ובחברות הענקיות שעליהן פיקחו מטעם המדינה. מי שומר על השומרים? שאלה טובה. כשיוצא רגולטור ונזכר על ידי הקבוצות הגדולות, כמנכ״ל, כסמנכ״ל, כראש אגף רגולציה, שזה בכלל איזה ג'וב חלומות חדש, מה המסר? המסר הוא לא לרגולטור הזה, היית מצוין. המסר הוא לכל הרגולטורים שיושבים בתפקיד. אם תהיו ילדים טובים, נמצא לכם ג'ובים. מסתכל הפקיד דרך החלון, וחושב על היום שאחרי, והוא פקיד ישר, והוא פקיד אמין, והוא רוצה לעשות את עבודתו בצורה הטובה ביותר. אבל שני דברים הוא רואה. דבר אחד הוא רואה שכמות הג'ובים שיש בחוץ אינה בלתי מוגבלת, וחלק גדול מאוד מהג'ובים נמצאים בידי מועדון הריכוזיות. אבל יש לפקיד הזה עוד בעיה, שבהרבה מאוד מקרים הוא יגלה
שהוא צריך לפקח על אנשים שעד לפני שנה, שנתיים ושלוש היו יחד איתו פה. זה אומר שהקושי של החבורה הזאת לעשות פיקוח על הדבר הזה הוא גדול מאוד. גם בגלל שהם יודעים שהם עשויים לעבור לכאן, הם עלולים לעבור לכאן, וגם בגלל שכל המוח וכל הידע בתחום הרגולציה מהר מאוד נמצא כאן. מתייצב אצלנו אורן הלמן, סמנכ"ל רגולציה, קשרי ממשל ותקשורת בחברת החשמל. שלום לך, אורן, מה שלומך? מה זה סמנכ"ל רגולציה במונופולים? זה אדם שתפקידו להיות הגייטקיפר של המונופול וללכת לרגולטור יום יום ולהרעיל בערות. להסביר שהוא לא רוצה להתעסק עם העובדים של מקורות, ואתה לא ממש רוצה להתעסק עם העובדים של חברת חשמל. ואגב, היו לי שיחות כאלה גם כשהייתי בתפקיד, וגם אחריו. שיחה שאמרה לי כמו, מה אתה רוצה, שנרים טלפון? אל תיתנו עבודה לדרור שטרום, אל תיתנו עבודה לדרור שטרום. אלה שיחות שהתקיימו. ברגע שהרגולציה היא לא אפקטיבית, מתארגנים כאן מבנים שהם רחוקים משוק חופשי, שהם לא יעילים, שהם ריכוזיים, שיש בהם אי שוויון, שמאפשרים לעלות מחירים, שעושים הכל כדי להשיג את המשק לאחור. לאף שחקן במשק אין תמריץ הגיוני לצאת נגד הקבוצות החזקות. הקבוצות החזקות שולטות באשראי, הקבוצות החזקות יש להם נגישות לשלטון, אז למה לריב עם השומרים אם אפשר לאכול ענבים? תגיד לי, אתה פרקליטם של הטייקונים? טייקונים יש איזושהי קונוטציה לא סימפטית היום. אתה מרגיש שלה, מי שאין לו קשרים וחיבורים היום יכול להתקדם בישראל? אני חושב שלרוב האוכלוסייה במדינת ישראל אין קשרים ואין חיבורים, והראיה, הם מסתדרים. הם מסתדרים, הם מתקדמים. הם מתקדמים בעצלתיים, אבל התשובה היא כן, בוודאי. אחד קנה חברה וסידר את הרגולציה, אחד קנה חברה ולא סידר את הרגולציה, וראינו מה קרה. תראה, הרגולציה נועדה לפעול בתוך הרגולציה, ולכן היא השאירה שוליים שמחוץ לרגולציה, שהם שוליים חופשיים, והמדינה היא חופשית, והקפיטליזם הוא חופשי. תראי אלוהים, איזה סיכוי יש לרגולציה במדינת ישראל, שאתה עם הצבאות עורכי דין שלך, ועם כל הכוח הכלכלי של הלקוחות שלך? זה לא כוחות! אני חושב שאתה טועה כאשר לפקיד יש את סמל המדינה מאחורי גבו באופן... מאחורי הגב סמל המדינה ומקדימה הג'וב הבא. בסופו של דבר, חלק עצום מהמשרות עם ההכנסה הגבוהה ביותר במשק מצוי בידי 10 או 20 ידיים. בשביל זה אתה רוצה לומר לי שראיתי פקיד מוכשר במשרד האוצר, אני לא צריך לנסות ולקבל את תבונתו אצלי בפירמה? מה אתה מצפה, שלא ילכו לעבוד אחרי? אני מצפה שילכו לעבוד, אבל למה שילכו כולם לעבוד באותם 5 מקומות? כיוון שהם ניהלו כספים גדולים במדינה. הם הולכים לפירמות שמנהלות כספים גדולים. אז הם שולטים במונופולים, שולטים בכסף, הרגולטורים קובעים אותם, הם יכולים להשפיע על הרגולטורים, הם לקוחות וספקים אחד של השני, הם מלווים ולווים אחד של השני. לספגטי הזה אנחנו קוראים ריכוזיות. אתה באמת חושב שיכולה להתקיים דמוקרטיה במקום שבו יש קבוצה כל כך קטנה של אנשים ששולטת בכל כך הרבה כסף, כל כך הרבה משרות? אתה בכלל רוצה להיות עורך דין במקום כזה? כן, מאוד. האמת היא שאני לא מת על המילה שחיתות. כשאנחנו אומרים שחיתות, על מה אנחנו חושבים? אנחנו חושבים על מעטפות עם דולרים. אני רוצה לדבר על השחיתות המוסדית. על השחיתות החוקית. אני רוצה לדבר על מצב שבו הרבה אנשים מרגישים שהם עושים את הדבר הנכון, אבל המבנה כולו הוא מבנה משחית. ארגון בשם Transparency International מפרסם מדי שנה את מצב השחיתות בכל העולם. השנה הוא פרסם נתונים מאוד מעניינים. בסקר השתתפו 114,000 איש מ-107 מדינות. מסתבר ש-73% מהישראלים חושבים שגופי השלטון מונעים משיקולים זרים. 96% מהציבור חושב שהדרך לקדם עניינים היא באמצעות קשרים, פרוטקציה וקומבינה, ובמילים אחרות, לא באמצעות כישרון, ולא באמצעות עבודה קשה, ולא באמצעות יזמות, ולא באמצעות כל הדברים שאנחנו רוצים לקדם בכלכלה.
עכשיו, שאלו את האנשים עוד שאלה. שאלו אותם שאלה די מוזרה. האם שילמת שוחד בשנה האחרונה כדי לקדם עניינים מול השלטון? מסתבר ש-12% מהישראלים ענו שהם שילמו שוחד. זה מספר די מדהים. קודם כל, בגלל שלא היית מצפה מבן אדם שיגיד שהוא שילם שוחד, ושתיים, בגלל שזה מקום ראשון בעולם המערבי. ואם תשאל אותם למה שילמת שוחד, הם יגידו, כי ככה עושים פה עסקים. גיא רולניק נולד בצד הנכון של העיר. הוא גדל בצפון תל אביב למשפחה משכילה ומבוססת. בנם הצעיר של עמוס ורבקה רולניק, זוג פעילי שמאל שעשו הון ממשרד פרסום והוצאה לאור. ו-I Love New York זה אחד מהפוסטרים הראשונים בליין של I Love. זוכרים את הפוסטרים האלה? בשנות ה-70 הם היו שלאגר. מסינית לעברית. וככה יש בספרדית, בצרפתית, באנגלית, בערבית. שאף אחד לא הסכים לקנות את זה וזרקו לי את זה בחזרה. רולניק הגיע לעיתונות במקרה. מסיבות בריאות לא גויס לצה"ל וביקש להתנדב. כך הגיע לגלי צה"ל והפך לכתב כלכלי. תוך שנייה וחצי נהיה כוכב. לקח תחום כבד ואפור, כלכלה, והפך אותו לסקסי. הוא נשוי לנעמה ואב לשלושה ילדים, בעל תואר ראשון בכלכלה ותואר שני במנהל עסקים. עכשיו אנחנו מגיעים לעניין של הגז. אתה מוריד את המחיר פה בחצי דולר, אתה מעביר מיליארדים מצד לצד. נתתי הרצאה לפני כמה שנים, אמא שלי הייתה בקהל. בסוף ההרצאה ניגש אחד האנשים לאמא שלי ושאל אותה, למה הבן שלך עושה את הדבר הזה? למה הוא בא פה לנצרת כדי לדבר עם קבוצה של 200 צעירים על הכלכלה הפוליטית של ישראל? אז היא אמרה לו, כי זה הדבר הנכון לעשותו. ככה חינכתי אותו. רולניק הוא איש חרוץ ואמיץ באופן יוצא דופן. כשאתה יוצא נגד האנשים הכי חזקים ומקושרים במדינה, אתה צובר על הדרך לא מעט אויבים שמחכים לך בפינה. טעות אחת, ואתה גמור. נדמה לי שזה כאן, יש פה כמה תיקים. בטח רק חלק מהתיקים של התביעות. בדעת מרשי לתבוע אתכם בגין הוצאת לשון הרע, אלא אם עד ליום 17 למרס תקבל מרשתי, מכתב התנצלות. אין בכוונתנו לעבור לסדר היום על פרסום הכתבה, התראה לפני נקיטה בהליכים משפטיים. כתבות אלה נאמנות לאג'נדה של דה מרקר. פרסומים אסורים, תיאורים כוזבים ומגמתיים. פה יש משהו נחמד, טייקון מאוד גדול ומאוד ידוע בשם בני שטיינמץ. הנידון, פרסום והפצת דברי לשון הרע וחזב פוגעני חמורים במיוחד. היה ותפרסמו את הדברים, כי אז יאלץ מר נתניהו לנקוט נגדכם בהליכים על פי חוק איסור לשון הרע, נדרשים לפרסם, לא מיצינו. אני אעמוד על כל זכויותיי, אני דוחה, לא תגיד, לאלתר. עכשיו אני רוצה לדבר איתכם לא על הון פיננסי ולא על הון אנושי, על הון שכמעט לא מדברים עליו. אני רוצה לדבר איתכם על הון חברתי. הון חברתי זה הדרך שבה אנחנו מתייחסים אחד לשני. זה הדרך שבה אנחנו מתייחסים למוסדות השלטון. זה דרגת האמון בין כל אחד מאיתנו. ככל שההון החברתי הוא יותר נמוך, היעילות של הכלכלה יורדת. אחד לא רוצה לשלם מיסים, אחד רוצה לקבל הטבות מהמדינה, אחד רוצה ללחוץ את הרגולטור. ואנחנו מפתחים משק פחות ופחות יעיל. לא נוכל לצפות מפוליטיקאים, ממנהיגים, מרגולטורים, לערוך רפורמות חשובות לטובתנו, לשנות את שיווי המשקל במשק, כאשר אין אמון ציבורי, כאשר כולם אומרים, כל שינוי הוא תמיד לרעה, תמיד ידפקו אותי וידאגו לאחרים. זה המשמעות של הון חברתי נמוך. כדי שכלכלה תשגשג, כדי שכלכלה תהיה הוגנת, היא חייבת סקטור ציבורי חזק. סקטור ציבורי מייצר שירותים ומוצרים ציבוריים. הדוגמאות הפשוטות הן צבא, בריאות, ובדרך כלל גם חינוך. אלה הכל מוצרים שבלעדיהם
לא תיתכן כלכלה משגשגת והוגנת. מה מרגיש ציבור שהוא עומד מול השחקנים בתוך הסקטור הציבורי לעתים קרובות? הוא מרגיש שהיא לא יעילה, שהיא מיושנת, שהיא בזבזנית, שהיא מסורבלת, שהיא גדולה מדי, שאנשים שם לא הכי טובים שיש. כל הדברים האלה משדרים כאילו שיש איזה יד מכוון. אני לא חושב שיש פה יד מכוונת. אני לא חושב שמאות אלפי האנשים שנמצאים בסקטור הציבורי רוצים לתת לכם את כל השירותים הגרועים האלה, כפי שאתם מתארים אותם. אני חושב שהתיאור הכולל לכל מה שאתם אמרתם עכשיו, היא מערכות שעסוקות בעצמן. תסתכל על הגופים שאתה מקבל מהם שירותים. כמעט כל גוף במגזר הציבורי גדל בתקציבים שלו על פני השנים האחרונות. עכשיו, בצד השני שלך כאזרח, אתה מקבל שירות יותר טוב? מערכת החינוך גדלה בתקציבים וכולי והרבה. קיבלת שירות יותר טוב, מערכת הבריאות גדלה, קיבלת שירות יותר טוב, מערכת הביטחון גדלה כל הזמן. אתה מקבל שירות יותר טוב? עכשיו, אתה מסתכל על מגזר הציבורי, חוץ ממכון הסיבים בירושלים שנסגר לפני איזה 20-30 שנה, לא היה גוף ציבורי אחד שנסגר בעשרות השנים האחרונות. עכשיו, טכנולוגיה קרתה, דברים השתנו וכולי, גופים לא נסגרים, אבל גופים קמים. פטריות אחרי הגשם, כל ועדה שקמה לבדוק איזשהו נושא במגזר הציבורי, המסקנה הראשונה שלה זה להקים רשות. הנה עוד תקציבים, הנה עוד חברים, הנה עוד תפקידים, אבל לפתור את הבעיה לא פותרים. הבעיה היא שנבנה סקטור הציבורי בישראל לא מאפשר לו לספק בצורה יעילה ומקצועית את השירותים שאנחנו מצפים לקבל ממנו. סליחה? לא, השלוש לא קיבלו. אחת הסיבות לזה הוא המבנה של שוק העבודה בישראל. חלקים מסוימים בסקטור הציבורי לקחו והשתמשו בדבר חיובי ונכון שקוראים לו התאגדות עובדים ואיגודי עובדים, ומשתמשים בדבר הזה לרעה כדי למנוע את היעילות והאפקטיביות של הסקטור הציבורי. אבל זה התפקיד של ההסתדרות. התפקיד שלה בעצם זה לדאוג לכלל אזרחי מדינת ישראל. ואם היא לא עושה את זה, אז אין צורך בקיומה בעצם. יש נניח 3 מיליון עובדים במשק. ההסתדרות הצליחה לארגן תנאים ל-700,000 עובדים. אגב, לא לכולם. לחלקם יש משכורות מאוד נמוכות, אבל לרובם יש נכס כלכלי אדיר, והוא הקביעות. אבל רבותיי, מה עם 2 מיליון העובדים האחרים? מה איתם? מי דואג להם? צריך להבין, ההסתדרות קמה כדי לתת ביטוי לייצוגיות לכלל העובדים במדינת ישראל. היא לא אמורה לשרת קבוצת אינטרסים כזאת או אחרת. זאת הייתה מטרתה. היא ברחה מהמטרה הזאת. כי הוועדים האלה, המונופולים, מסוגלים לדאוג לעצמם. הם לא צריכים את ההסתדרות. ההסתדרות בעצם היא היום השותפה, הבחירה, של אותם מונופולים כדי למנוע את התחרות. ובעניין הזה הם שותפים בדיוק כמו טייקונים, שמעוניינים בעצם לשמר את המצב שלהם. בואו נסתכל איך נראה מבנה העסקה בארגונים האלה. אז ניקח למשל רשות מסוימת, שיש בה 1,500 עובדי דור א', שיש להם קביעות, שלא חשוב אם הם טובים או גרועים, הם נשארים. מתחתם עוד 1,000-1,500 עובדי דור ב', שזה עובדים שניתן לפטר. מתחתם יש לנו 1,500 עובדי קבלן. אלה בכלל כמעט אין להם זכויות, הם מקבלים בדרך כלל שכר מינימום. למה צריך עובדי קבלן? צריך את עובדי הקבלן, כי מישהו צריך לעבוד. איך נולדו כל עובדי הקבלן האלה? הממשלה והשירות הציבורי הבינו שככל שהם יאפשרו כניסה של עובדים מדור א', ככה בעצם השירות הציבורי הולך ומתנפח, ולא מאפשר לא התייעלות ולא ירידה בעלויות. לכן, לא הייתה להם ברירה, הלכו למהלך של עובדי קבלן. זאת אומרת, הייתה פה ברית בין הממשלה רצתה לשמור על התקציב, ההסתדרות לא רצה שיגעו בחבר'ה שלה, אז המציאו ביחד את עובדי הקבלן. המציאו ביחד את עובדי הקבלן, ועובדי דור ב' זה המצאה של הוועדים. כי כשבאו אליהם ואמרו להם, בואו גם אתם תפרישו כדי שנוכל להעסיק אותם באותם תנאים של דור א', לא, באנו לא נוגעים, אנחנו לא מתייעלים, באנו לא נוגעים. ועד עובדי חברת החשמל, הוא פתח היום בשביתת פתע. הערב בנתב"ג, שביתת פתע של עובדי רשות שדות התעופה. עובדי התפעול נטשו את תחנות העבודה שלהם, ובעצם, כמו שאתם רואים, הנמל שובט. לו אני הייתי יושב ראש הסתדרות, אני הייתי פונה לממשלה ואומר לה את הדבר הבא. אני מוכן להיכנס לעסקת חבילה יחד איתכם.
שבו אנחנו נאפשר לכם לפטר את כל מי שאתם רוצים. יש לנו שני תנאים. תנאי אחד, שאנחנו נראה את כל החיסכון הזה בא לידי ביטוי בשירותים החיוניים לכל אזרחי מדינת ישראל. התנאי השני, שניתנת רשת ביטחון לכלל העובדים המפוטרים של שנתיים דמי אבטלה, ליווי בהכשרה מקצועית ושילוב בעבודה של אותם אנשים מבוגרים שנמצאים מעל גיל 45. הרי ברור מה צריך לעשות. תשאל כל עובד, הכי זוטר במגזר הציבורי, יסביר לך ביחידה שלו מה צריך לעשות, ב-90% הוא צודק. אתה לא מקטין את מספר המורים, אתה לא מקטין את מספר האחיות, אתה לא מקטין את מספר המגדים בצבא. צריך להקטין את המערכת מסביב. במקום ללכת לזה שיש כל מיני מחוזות במשרד הבריאות, וכל מיני מחוזות במשרד החינוך, שיושבים שם אנשים שהם מפקחים על הרופאים, הם מפקחים על המורים, הם מפקחים על מנהלי בתי הספר, הם מבלבלים להם את המוח, במקום לתת להם לעבוד, במקום להגיד למנהל בית ספר, הנה האחריות שלך, הנה הסמכות שלך, הנה התקציב שלך, תעשה הכי טוב. עכשיו יש שם אנשים מצוינים, תאמין לי, אם תיקח את האנשים, אנשים מצוינים. על זה יושבת מערכת שלמה, מערכת שלמה שאנחנו לא רואים אותה. יושבת בכל מיני בניינים, היא מפקחת על הגופים האלה, היא מאפשרת להם לעשות רק מה שהיא רוצה שהם יעשו, כדי לשמור על התפקיד שלה. תתקן את זה, תראה שבסופו של דבר הציבור יקבל שירות פי אלף יותר טוב, אם תקטין את הדבר הזה שהוא גם עולה כסף, והוא גם פוגע בשירות. יש המון קבוצות אינטרסים בכלל שאנחנו אפילו לא יודעים. מישהו מכם פעם חשב על מערכת הביטחון כאל קבוצת אינטרסים מיוחדת? אחרי שקראנו את דה-מרקר. המקום בתוך הסקטור הציבורי שבו יש לנו את היכולת הנמוכה ביותר להבין מה קורה הוא מערכת הביטחון. למעשה מערכת הביטחון היא קופסה אטומה שאיש לא יודע מה קורה בתוכה. כששאלתי שאלות לאיפה הלך הכסף או מה קורה עכשיו עם תקציב האימונים, כמה עוד נשאר, כמה הומצא למשל, לא יכולתי לקבל שום תשובה. לא ידענו כלום, לא אני ולא ראש הממשלה. מערכת הביטחון היא החלק הגדול ביותר בסקטור הציבורי. ההוצאה לביטחון בישראל עלתה ב-12 השנים האחרונות ללמעלה מ-100% במונחים נומינליים. זה הארגון היחיד במדינה שכל שנה אין שום קשר בין מה שהתקציב אושר לבין מה שהוא מוציא בפועל. מאשרים 40 מיליארד וזה 46 מיליארד. מאשרים 46 מיליארד וזה 52 מיליארד. אין דבר כזה. סטיות של מיליארדים. למה מערכת הביטחון בישראל מצליחה להגדיל כל הזמן את תקציבה, ומצליחה גם תמיד להגיש תקציבים שלאחר מהם אין להם שום קשר למציאות? אז קודם כל, בביטחון נורא קשה למדוד. מי יכול להגיד לי מהי הערכות יעילה כלפי מתקפה מאיראן, ומהי הערכות לא יעילה? כמה כסף בכלל הלך לאיראן? כיוון שכל הדיונים האלה הרי הם סודיים נורא, כמה דיונים שיושבים בוועדת החוץ והביטחון של הכנסת ובכל המקומות שאמורים לפקח על התקציב הזה, כמה לדעתכם מדברים שם על השאלה לאן בדיוק הולך הכסף? השיחה על מערכת הביטחון תמיד היא שיחה שעוסקת בנושאים מדיניים ופוליטיים. היא שיחה שתמיד עוסקת באירוע הביטחוני האחרון. אבל קרה עוד משהו בשנים האחרונות. קוראים לו האביב הערבי. האביב הערבי זה דבר מאוד אביבי, ומאוד אופטימי, ומאוד עליז. אבל במונחים כלכליים זה ממש לא אביב. למה? בגלל שמאז פרץ האביב הערבי, בכל המקומות שהוא הגיע, היה חורבן כלכלי ונוראי. אנחנו בעצם רואים את כל האויבים הקונבנציונליים של ישראל שאנחנו מדברים עליהם ב-10, 20, 30, בעצם אז הקמת המדינה, אנחנו רואים את היכולות הצבאיות שלהם מתפוגגות לנגד עינינו. ואיך זה משפיע על תקציב הביטחון בשנה, שנתיים, שלוש האחרונות? זה לא משפיע בכלל. למה? כי מהרגע שבו פוף, עיראק נעלמה, פוף, מצרים נעלמת, פוף, סוריה נעלמת, איראן. היום אנחנו עומדים בפני סכנה. אני רואה מראה היום. הזמן קצר בו אפשר עוד להינצל. הסכנה הגדולה ביותר לישראל, האיום האיראני, למזרח התיכון, האיום האיראני, לאנושות כולה. האיום האיראני. אז מה? אז מה? מסביבה של מדינת ישראל מתחולל עכשיו משהו, אני מגדיר את זה בכוונה משהו, שאת התוצאה שלו, גם אתה לא יודע, גם אני לא יודע. רק לפני שנה, היו הכי מוסלמים במצרים, שזה זן של... אבל זה מדינה בפשיטת רגל, רוני. מה זה משנה הכי מוסלמים? תסתכל, מצרים תלויה כלכלית טוטלית בארצות הברית.
מי יפעיל את הטנקים שם? האיום במרכאות משם הוא השתנה, הוא לא התבטל. האיומים אף פעם לא יכולים לרדת? רק תמיד משתנים? מצרים, ירדן, סוריה, עיראק, כל הדברים האלה, תמיד נגיד שהם משתנים, אף פעם לא נגיד מישהו פה יוצא מהמשחק כי אין לו יכולות כלכליות? לא, הוא יוצא מהמשחק עכשיו, אני א' לא יודע מה יקרה, איך הוא מצטרף למשחק. מי זה, סין תצטרף למשחק? קנדה, מי יתקוף אותנו? לא, נכון יהיה לקצץ עכשיו מעבר למה שקיצצו, גם זה לקחת סיכונים לא פשוטים. אז רוני, בעצם מה צריך לקרות בסוריה, מצרים, ירדן, חיזבאללה, איראן, ניו ניימית, תגיד לי מה צריך לקרות כדי שאתה תגיד, אני איתך, צריך להעביר את הכסף מתקציב הביטחון לתקציבים אחרים. העיסוק בתקציב הביטחון הוא עיסוק בדבר קריטי במדינה הזאת. אני לא אומר שמותר גם בתקציב הבריאות. נכון. אבל המשתנים בזירה הביטחונית הם משתנים חריפים, מפתיעים, בלתי צפויים, בלתי מתוכננים, ולכן אתה צריך לשמר לך איזה שהם יכולות. ואתה לא חושב שבגלל כל הדברים שאמרת אנחנו צריכים צבא קטן וחכם? אני רוצה צבא גדול וחכם. מאיפה הבאתם את המשפט האידיוטי הזה של קטן וחכם? למה מה, גדול לא יכול להיות חכם? תרגיע קצת. יש לנו מקום אחד שבו יחסית קל לראות את הנורמות שקיימות במערכת הביטחון. וזה הנושא של עולם הפנסיות. יש שני סוגים עיקריים של פנסיות בחיים. יש את הפנסיה של מה שאתה מפריש אתה מקבל, יש את הפנסיה שנגזרת ממשכורת אחרונה שלך. השיטה פה היא כזאת, לאורך חייך כעובד, אתה והמעביד מפרישים אחוזים מסוים מהשכר שלך, מה שמצטבר בקופה שלך. קוראים לזה באנגלית DC, Defined Contribution. השיטה השנייה היא ה-Defined Benefits. כלומר, שמה שנקבע מראש זה מה אתה הולך לקבל, ללא קשר לשאלה מה נתת. זוהי כמובן הפנסיה התקציבית. הפנסיה במערכת הביטחון עובדת לפי שיטת ה-Defined Benefits. קובעים מראש מה הם הזכאויות שלך ומאיפה הכסף משולם. אם לא הפרשת לאורך השנים, אז מאיפה הכסף ישולם? איפה הכסף הזה נמצא? הכסף הזה הוא רק רישום. המדינה חייבת לך. נסתכל על שני אנשים. אחד קוראים לו דוד, ואחד קוראים לו אלי. דוד הוא בן 46. הוא עובד 20 שנה בהייטק. הוא PhD, דוקטורט בהנדסת מכונות. ובגיל 46, הוא עכשיו מחפש עבודה. והוא שואל את הסוכן ביטוח שלו, תאמר לי בבקשה, מהם העתודות הפיננסיות העומדות לרשותי בקופת הגמל שלי או בביטוח המנהלים שלי? בהייטק יש הרבה ביטוחי מנהלים, בהייטק כולם מנהלים. התשובה היא שזה יהיה בין 500,000 שקל ל-800,000 שקל. זה מה שהוא יפריש וזה מה שעומד לרשותו. עובד בכיר ומאוד מצליח יגיע גם למיליון שקל. לעומת זאת, אלי הוא רס"ר משמעת. הוא רנ"ג, הוא עושה עבודה מאוד חשובה בבסיס, וגם הוא פורש בגיל 46 מהצבא. אבל אלי, יש לו פנסיה מסוג אחר, יש לו פנסיה תקציבית. הצבא מחויב לשלם לאלי מגיל 46 עד גיל הפרישה לגברים, ומגיל הפרישה עד מותו, ואם יש לו ילדים צעירים במיוחד גם פנסיית שערים, הצבא מחויבים לשלם לו את כל התקופה הזאת את הפנסיה, לפי המשכורת האחרונה. הפנסיה פה היא תהיה בין 2-3-4 מיליון שקל. בגדול, אם אנחנו נשווה את מערכת הביטחון לסקטור העסקי, אנחנו נראה שהפנסיות בצבא הן גבוהות כפול 3, כפול 5, ולפעמים נגיע גם כפול 7. רבותיי, כפול 3. לא 3% ולא 30%. לאחד יש מיליון, לשני יש 5 מיליון. ביטחון כמובן עולה כסף שצריך להגן על מדינה מרקטות ומטילים ומטרור וממנהרות ומאיומים אחרים. כל שנה המדינה צריכה להעריך כמה כסף היא התחייבה עד היום לשלם פנסיות תקציביות לסך הכל העובדים שיש להם פנסיות תקציביות ולעובדי מערכת הביטחון ספציפית. לחישוב הזה אנחנו קוראים מחויבות אקטוארית. המחויבות האקטוארית לפנסיה תקציבית לעובדי מערכת הביטחון עומדת על סכום עגול של 300 מיליארד שקלים. איפה נמצא הכסף הזה? שום מקום. אין כסף. אל תחפשו כסף. זה כסף שיצטרך לבוא מתקציב המדינה. כלומר, מהמיסים שלכם ב-10, 20, 30 השנים הבאות. 300 מיליארד שקלים. כמה זה היה לפני 20 שנה? זה תמיד היה גדול?
ככה נולדנו? ככה נוצרה המדינה? עם מחויבות אקטוארית לפנסיה תקציבית של 300 מיליארד שקל? לא. זה היה 30. זה צמח מ-30 ל-300. הפנסיה התקציבית היא קודם כל בסכומי עתק, היא 300 מיליארד שקל. אבל היא נותנת לנו גם צוהר להבין איך הממשלה, איך חברי הכנסת, איך הציבור התנהל בנושא של פיקוח על מערכת הביטחון. מערכת הביטחון היא דוגמה למה שאני קורא Special Interest Groups, קבוצת אינטרסים מיוחדת. כל פעם שיש כסף, מי הראשונים שיודעים לזהות ולקחת, זה קבוצות האינטרסים. מי לא יודע לבוא ולדרוש את חלקו כאשר יש כסף לכאורה במשק, ומי זה שתמיד משלם את המחיר כשאין כסף? זה אתם. ישראל נשלטת על ידי מועדון קטן של בעלי הון. חברי מועדון הריכוזיות מממנים זה את זה בכסף של הציבור. מועדון הריכוזיות שולט גם בכלי התקשורת המרכזיים. הרגולטורים עוברים לעבוד בשירות הטייקונים עליהם פיקחו. שני בנקים שולטים ב-60% מהאשראי בישראל. השחיתות בישראל היא מהגבוהות בעולם המערבי. השירות הציבורי זקוק לרפורמה יסודית. מערכת הביטחון מנופחת ותקציבה גדל ללא קשר לאיומים הצבאיים. איך התמונה שהרכבנו פה הערב? קודרת. קודרת, אמרה נעמה, בקולה הסמכותי. כן, התמונה היא קודרת. רבותיי, מי יביא שינוי? הפתרון היחידי שנשאר זה 100,000 איש מול בית ההסתדרות, 100,000 איש מול הבנק. אתה מדבר על המחאה הבאה בעצם. אני מדבר על המחאה הבאה, אני קורא לה. אני חושב שיש פה התפרקות של החברה. ביבי, כנס לאלונקה, ביבי! אני חושב שההון החברתי נשחק. אני חושב שאנשים לא סומכים אחד על השני. אני חושב שאנשים מתקשים לעבוד עבור מטרות משותפות. גם אני רוצה לחיות את החיים שלי בכבוד במדינה הזאת! בסופו של דבר, חברה כזאת לאט לאט מרכיבה, וחברה כזאת לא מסוגלת לקיים את עצמה. אסור לנו להרים ידיים! מאיפה יבוא השינוי? אתם תביאו את השינוי. אתם האנשים להם חיכיתם. Thank you.
ביי.